ברוכים הבאים לאתגר 5, אני יוחאי, ואתם מוזמנים ללמוד איתי על קביעת המצב ההדדי בין מישורים, הפעם בעזרת המשוואות שלהם. קדימה, מתחילים. <מצבע> המצב ההדדי בין שני מישורים יכול להיות אחד מהמצבים האלה. המישורים מתלכדים, המישורים מקבילים זה לזה, או שהמישורים נחתכים באמצעות ישר. משוואת המישור היא משוואה מהצורה הזאת, AX ועוד BY ועוד CZ ועוד D שווה 0. וקטור המקדמים של מישור כזה הוא N שווה A, B, C. וקטור המקדמים הזה ניצב למישור. בשיעור הזה נעזר במשוואות המישורים כדי לקבוע מהו מצבם ההדדי. וזאת בעזרת התבוננות בקשר שבין וקטורי המקדמים שלהם. בואו נראה איך נראים וקטורי המקדמים של מישורים במצבים השונים. נזכיר כי וקטור מקדמים של מישור ניצב למישור. אז תראו, אם המישורים מקבילים, וקטורי המקדמים מקבילים. כך גם אם המישורים מתלכדים. אבל כאשר המישורים נחתכים, וקטורי המקדמים לא מקבילים. בתכונה זו נשתמש היום. הנה דוגמה. בדקו את מצבם ההדדי של המישורים האלה. פאי אחת הוא 2x פחות y ועוד 5z פחות 20 שווה 0. פאי 2 הוא 6x פחות 3y ועוד 10z פחות 90 שווה 0. וקטורי המקדמים הם k, שהוא 2 מינוס 1, 5, ו-m, שהוא 6 מינוס 3, 10. הוקטורים האלה ניצבים בהתאמה למישורים הנתונים, אבל הם אינם מקבילים זה לזה. לכן, גם המישורים אינם מקבילים זה לזה, ואינם מתלכדים. מכאן, אפשר לדעת שהמישורים נחתכים. ומהו מצבם ההדדי של המישורים האלה? פאי 1 הוא 2x פחות y ועוד 5z פחות 20 שווה 0, ופאי 2 הוא 6x פחות 3y ועוד 15z פחות 90 שווה 0. נשים לב שווקטור המקדמים של המישור פאי 2, n2, שהוא 6 מינוס 3 15, הוא כפולה ב-3 של הווקטור, וקטור המקדמים של פאי 1. תראו, n1 הוא 2 מינוס 1 5. בדיוק פי שלושה. נראה מה קורה במשוואות. פאי אחת בשלוש נותנת שישה x מינוס שלושה y ועוד חמישה עשר z פחות שישים שווה אפס. משוואה זו סותרת את משוואה פאי שתיים. לכן אין פתרון משותף למשוואות, והמשמעות היא שלמישורים האלה אין נקודה משותפת. אם כך, הם מקבילים זה לזה. ראינו כי כאשר נתונים שני מישורים כלליים, כן, פאי 1 שהוא A1X ועוד B1Y ועוד C1Z ועוד D1 שווה 0, ומישור פאי 2 שהוא A2X ועוד B2Y ועוד C2Z ועוד D2 שווה 0, אז אם קיים T שעבורו A2B2C2, שזה וקטור מקדמיים של המישור השני, שווה ל-T כפול, A1, B1, C1, שהוא וקטור המקדמים של המישור הראשון, אז וקטורי המקדמים שניצבים למישורים מקבילים זה לזה, ולכן המישורים מתלכדים או מקבילים זה לזה. אם לא קיים T שעבורו A2, B2, C2 שווה T כפול A1, B1, C1, אז המישורים נחתכים. נשאר לנו למצוא את התשובה לעוד שאלה אחת. כאשר קיים T ששונה מ-0, שעבורו A2-B2-C2 שווה ל-T כפול A1-B1-C1, כיצד נבחין אם המישורים מקבילים או מתלכדים? במה זה תלוי? הכל תלוי בקשר בין D1 ל-D2. אם D2... שווה ל-T כפול D1, כן? אותו T מווקטורי המקדמים, אז בעצם כל משוואה פאי 2 היא כפולה של משוואה פאי 1 ב-T. לכן, שתי המשוואות שקולות, והמישורים מתלכדים. אבל אם D2 שונה מ-T כפול D1, ולכן המישורים אינם מתלכדים, ולכן המישורים מקבילים זה לזה. אפשר לסכם זאת כך. אם לא קיימתי, שעבורו A2-B2-C2 שווה ל-T כפול A1-B1-C1, אז המישורים נחתכים. אם קיימתי, שעבורו A2-B2-C2 שווה ל-T כפול A1-B1-C1, וגם D2 שווה ל-T כפול D1, אז המישורים מתלכדים. אבל אם קיימתי, שעבורו A2, B2, C2 שווה ל-T כפול A1, B1, C1, אבל D2 שונה מ-T כפול D1, אז המישורים מקבילים זה לזה. זהו. החוקים עושים את החיים פשוטים, לא? להתראות.